שלום לכם וערב טוב. היום נרשמה ירידה של ממש בטמפרטורות 4-9 מעלות בכל אזורי הארץ. באמת הרגשנו את זה היטב. מחר תהיה עוד ירידה ואפילו ייתכן גשם מקומי בעיקר בצפון הארץ. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. גם בלילה אנחנו מרגישים את הירידה בטמפרטורות. אלה הטמפרטורות מינימום 17 מעלות בערים, 22-24 לאורך מישור חוף, הרבה יותר עננים גם במהלך הלילה. בצפון הנגב 19 מעלות, באילת 23 מעלות. תראו מה צפוי לנו מחר. הממוצע לתקופה הזאת הוא 28 מעלות גם בערים, גם בחוף. מחר אנחנו מצפים ל-22-23 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור חוף 26-27 מעלות, בצפון הנגב 29, באילת 35 מעלות, וכאמור הוא גם מחר, גם אחרותיים, ייתכן גשם מקומי קל בעיקר בצפון. הסיפור של שבת זה בעיקר בשעות הבוקר, לאחר מכן המצב הזה ישתנה, אפילו תהיה עלייה מאוד קלה בטמפרטורות. ראשון כבר חוזרים לטמפרטורות רגילות, לא לעונה, שני, שלישי, איך לא נכנסים רשמית לקיץ וכבר יעשה חם מהרגיל. עד כאן וערב טוב.